300 עכשיו, נו, אני לא יודע מה זה סנייפר. אני לא יכול, אני זהו משחק ראשון בלי רייבק. אני חייב אבל לא, טוב, זה שומעים, אני משאיר אתכם ככה, אני שם אל הזה. אני אעשה רגע, אני אעשה לכם מוזיקה לכם. Now you have put us into this conflict. In
Let go of the nonsense, all that you hate.
It's controlling me, it's the devil in me that likes winning, yeah. I'm round that corner.